מה המצב אנשים? אז קודם כל אני רוצה להזמין אתכם מחר למפגש מגדלי זוחלים. המפגש יתקיים בחוות ילדי הטבע במושב בני התורות, אפשר לשום בווייז חוות ילדי הטבע וזה ייקח אתכם עד למקום. כניסה בעלות 30 שקלים, יהיה מלא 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 זוחלים מיוחדים, מלא מגדלי זוחלים שמציגים גם ציוד, גם בעלי חיים, החל מחרקים מטורפים עד לנחשים מאוד מאוד גדולים, וכמובן יהיה את הפינת חי עצמה שאני מאוד מאוד אוהב, יש שם המון זוחלים והמון מה לראות, וכמובן עשינו לכם הפתעה בסנייק. ואני רוצה להראות לכם את המלאי החדש שקיבלנו. הזמן, יש לנו חולצות של הזמן בכל הגדלים, גם גופיות, גם של טוקים, גם של זוחלים, כמובן, כמו שאני לובש, ואתם יכולים להיכנס לאתר שלנו בסנייקס ולהיכנס לסנייקס שופ וגם להזמין וזה יגיע עד אליכם הביתה. הוצאנו מידות ילדים שזה סופר מגניב, וכמובן מידות גדולים בכל הצורות, קבוצות נשים, גופיות, טישרטים. קיצור, קשו לאתר, תבואו למפגש, הולך להיות פיצוץ ואנחנו נתראה שם.